בהמשך. אוקיי, אני רוצה להזמין את פרופסור משה קוטלר, מנהל המרכז הרפואי לבריאות הנפש באר יעקב, סגן דיקן הפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, ואם זו הייתה כתבה הייתי אומר אולי מבחירי הממסד הפסיכיאטרי בישראל, ומעניין לשמוע את עמדתו על הרפורמה. א', נעים מאוד מאוד להיות פה. אם היה לי רכוש כמו מילים שדיברתי על הרפורמה, בטח הייתי מרצה על זה בבאהמאס היום. אבל אני אנסה באמת, עידית, שכמעט אין יום שאני לא פוגש אותה באיזה פורום, וזה לא לגנאי, זה נחמד, גם לקחה לי את כל ההרצאה. אבל אני לא יודע מי לוקח ממי, אבל אנחנו עובדים בזרועות שלובות, וזה טוב מאוד לשמוע שמרבית המילים שצריכים לצאת מפי יוצאים מארגוני המשפחות ומארגוני המטופלים, וזה מוכיח שהצלחנו במשהו. אז דבר ראשון, אני לא מצליח להבין מי הכניס את המילה הלא אינטליגנטית שנקראת רפורמה. איזה רפורמה? ב-1995 יצא חוק ביטוח בריאות ממלכתי שקבע הכל, גם לגבי פסיכיאטריה, גם לגבי בריאות הציבור, שיש חוק ביטוח בריאות ממלכתי בשלושה תחומים נורא קטנים. קטנטנים שרואים אותם רק באמצעים ננו-אלקטרונים, שנקראים פסיכיאטריה, שתחלואה נפשית היא זהירה כפי שאתם יודעים, לא כל האוכלוסייה, רק רובה. ועוד משהו, תופעה נדירה מאוד ברפואה שנקראת גריאטריה. אתם שמעתם פעם על מקרה גריאטרי? לא, כולם פה אנשים צעירים לנצח. Forever young. והדבר השלישי שהוא בכלל זניח, בריאות הציבור. מה זה חשוב? ואז העביר חיים רמון את חוק ביטוח בריאות ממלכתי תוך הבטחה שתוך 3 שנים התוספות, מה שלא נכלל, נכלל. ואז הומצא גם שם יוצא מן הכלל, התוספת השלישית. זה היה נשמע, אתה יודע, למי שלא אמון על הדת היהודית, זה נשמע כמו השילוש הקדוש. אנשים לא ידעו מה זה, אני בא להרצאות, הם לא יודעים מה זה התוספת השלישית, אבל זה חרטה של המצאה. כי אחר כך חוק ההסדרים, ויש כמה רבנים גדולים באוצר שהמציאו את חוק ההסדרים, ודרכו למשל הכניסו דברים קטנים, כמו, אני יודע, סיפוח אוגנדה לישראל, איזה הערה קטנה. וזה הלך ונדחה. עכשיו, עד עכשיו הייתי ציני וביקורתי, אבל זה הכל בא מכאב בלב. א', כדאי שכל הקהל הזה שיושב פה יודע אם מערכת הרפואה הציבורית היא חולה כרוני שעוד זז. מערכת בריאות הנפש זה נכה קשה. מוזנח לאורך השנים בהתמדה, וכל פעם בא מנכ״ל חדש עם הנאום חוצב הלהבות, והוא גם נעים לאוזני הפסיכיאטריה. כי למה הוא החליט עכשיו להשקיע בפסיכיאטריה? מה המניע הכי שכיח בטיפול פסיכיאטרי? אהוד? רגשי אשם. באים מנכ״לים אשמים והם מסבירים שהם הזניחו את זה, אבל עכשיו הם מתעוררים. אבל אין מערכת יותר מוזנחת, יותר חבוטה, יותר מקופחת ממערכת בריאות הנפש. אתם יודעים למה? כי לחולים האלה אין לובי. לחולי סרטן יש לובי. לחולים במחלות נדירות שקורות 1 ל-2 מיליון יש לובי. יש 4 אנשים בתוך 8 מיליון, וזה לובי. לא שאני מזלזל בהם. לאורך השנים הזנחה על הזנחה. לכן מה שעידית אומרת, תקווה, זה שם הדברים שלי. מה יכול להיות יותר גרוע מהפיקדון שהמדינה לקחה על עצמה? שמתם לב? זה היה צריך להיכנס ב-98, הקופות לא רצו לקבל את זה, אני אסביר לכם למה. גם אם אני הייתי עובד בקופת החולים, שישמור אותי השם מזה, יש, אבל פרנסות מוזרות, בפסיכיאטריה זה משהו יותר מוצלח, אתם חושבים. אבל איכשהו זה לא מצחיק.
כל פרנסה מכבדת את האנשים. אני הולך למקומות, אני למסיבות שונים, נו, אז עושה פסיכיאטר, אז אני שואל, בוא, תראו פסיכיאטר. לא ידעתי, אני חזרתי הביתה, אמרתי לזיו אשתי, יש לי איזה קרניים או משהו, אני מכוער באופן מיוחד. היא אמרה לי, זה אולי, זאת אפשרות. אבל לי, פולניות אף פעם לא יגידו משהו אחר לבעליהן, כן. אבל נמשיך הלאה. המערכת הזאת הייתה מוזנחת, וב-95 בעצם, בתוספת השלישית, המדינה לקחה לה פיקדון. וזה נדחה ונדחה. עכשיו יכולים לשבת, ואני לא מפריז, נעשו כמה עבודות דוקטורט, יש פה כמה אנשים, 3 עבודות דוקטורט. למה הרפורמה לא נכנסת? זאת אומרת, הרפורמה לא נכנסה, אבל 3 דוקטורים חדשים נכנסו. 2 מהם הנחיתי, ואם הייתי מנחה את השלישי, גם הייתי מסיים את חיי מרוב צער. אורי אבירם מכיר את זה. והרפורמה לא נכנסה. למה? יש לזה המון הסברים, ואני אסביר למה. היא באמת לא הייתה יכולה להיכנס ב-95, כי המערכת לא הייתה מוכנה. כי היו בתי חולים מלאים בחולים שלא היו צריכים להיות שם. לא היה מערכת שיקום במדינת ישראל. וקופות החולים הבינו את גודל האסון. אם אנחנו רוצים לצמצם את זה למשפט פשוט, זה היה סיכון אקטוארי שבאמת מישהו עם פגימה שכלית מאוד מאוד בולטת היה לוקח את זה עליו. אני אגיד לך, רן רזניק, אתה מאמין שבשנת 2000 גבי ברבש אמר שאם ייתנו לו 40 מיליון שקל הוא מעביר את הרפורמה? זה נחשבת בעיניי, אם הוא היה עושה את זה, השקעה שעברה את ההשקעה של בטר פליס, אם אתה שואל אותי. למזלו לא רצו לתת לו גם את ה-40 מיליון, כי הערכה שזה היה צריך לעלות 1.5 מיליארד. זה מדינת ישראל, אבל יש גם מה שנקרא שומר פתאים אלוהים. בקיצור, קרו תהליכים מאוד מרתקים בשנים האלה, והתהליכים שאני קורא להם תופעות הלוואי של למה הרפורמה לא נכנסה, מסתבר שהם לא היו כללה, הם היו ברכה. א', נכנס חוק שיקום חולי נפש בקהילה, ופתאום נולדו 800 בערך, 800 מיליון שח, שבמושגים של בריאות הנפש זה האוצר המתואר בספריו של, אני יודע, ז'ול ורן וזה שמוצאים שם עם הצוללות למטה. אוצר בלום, 800 מיליון שקל היום במדינת ישראל מושקעים בשיקום חולי נפש בקהילה פר חוק. כמה מדינות בעולם יש להם את זה? אז זה תופעת לוואי שנוצרה הודות לעבודה של אנשים מאוד מאוד טובים, לא פסיכיאטרים דווקא, גם חברי כנסת ואנשים מהתחום הפסיכוסוציאלי, והצליחו ליצור חוק מאוד מאוד יפה, אחד החוקים הפרוגרסיביים. ובנוסף נוצרה איזו רפורמה מבנית, התחילו לעשות סדר בבתי החולים הפסיכיאטריים. בתי החולים הפסיכיאטריים התחילו לטפל בחולים, הם לא היו משכנות שאננים. אם הייתם נכנסים לבית החולים הירושלמי לפני 20 שנה, היה קטע שבו מטפלים בחולים והיתר שיכונים לחולים שלא מצאו מקום לחיות. היה הכל. היה מגיע למצב, היום מחלקים את התיקים בממשלה, שר הבריאות היה חייב להיות, מי שמתעסק בבריאות הנפש היה צריך לקבל גם את תיק השיכון. בשער מנשה למשל זה הפך לכפר. יש לנו נציג משם, אני מקווה שהוא מענן. זה הפך לכפר, מועצה מקומית, יש בחירות. העיכוב לא היה רע. למעשה הוא גרם לאישור המערכת, להבנייה שלה, ובעצם לתוספות תקציב. זה מערכת שבעיקר ליבה עד לפני 10 או 15 שנה, זה בתי החולים הפסיכיאטריים, שאני רוצה להגיד לכם שהם לא איכילוב, ולא שיבא, ולא רמב״ם, הם 20 או 30 שנה אחורה, יש להם מלונאות מאוד בסיסית, הם מאוד עניים, אבל יש להם המון אנשים טובים, שעובדים ומשקיעים את חלבם ודמם, ומאמינים שזה מה שצריך לעשות. סך הכל, אם אנחנו מסתכלים היום על המאזן, קרה משהו מרתק. נוצר חוק ביטוח בריאות ממלכתיים כמעט
לכיוון המיליארד שקל. יש תוספות לקהילה בסדר גודל של 400 מיליון שקל. והנה קרה פה פלא. התקציב של בריאות הנפש, רובו ככולו 800 מיליון שח, להחזיק את ה-10-11 בתי חולים הפסיכיאטריים, דרך אגב, בהערה מוסגרת זה תקציב קרן המחקרים של שיבא, שימו לב, 11 בתי חולים פסיכיאטריים, ואולי שאני פוגשתי אומר לי, מה אישה, 800 לפני 4 חודשים, בטח מיליארד עכשיו, אבל אנחנו מכירים את זה. ופתאום אם אתם לוקחים ומסתכלים במספרי מקרו, אתם רואים תהליך מדהים. רוב הכסף מושקע בשיקום, בקהילה, והתקציב של בתי החולים הפסיכיאטריים הוא רק שליש בערך מכל העוגה הזאת. וטוב שכך. ובמקום 10,000 מיטות שהיו לפני 20 שנה בבתי חולים פסיכיאטריים, יש היום 3,200 מיטות. מספיק, די, 0.4 שיעור. לאלף נפש, אפשר להסתדר עם זה, זה לפעמים קשה, החולים הרבה יותר קשים ממה שהיו פעם, אבל זה תפקיד של בית חולים. פעם היו שוהים בבתי חולים שבועות, חודשים ושנים, היום החולים יוצאים ב-27-28 יום. רבותיי, חלה מהפכה. אז הרפורמה, אני חוזר לפתיחת הדברים, היא לא רפורמה, היא בעצם אישור המערכת וקיום התחזית של 95, והיא סוף סוף מתרחשת. עכשיו, מה הגורמים עוד שמעכבים? אני יכול להעריך. יש, מה? להעריך בעין. אני מבין שאתה קיבלת סלידה מהתאריך באלף. אז אני גומר עוד שתי דקות. בראש ובראשונה הרפורמה זה המפגש הנכון. אתם יודעים כמה אני אוהב נורא לקרוא. אני כל הזמן קורא מסות ופילוסופיות על גוף ונפש. רק במדינת ישראל הצליחו להפריד בין גוף ונפש. לא מגיע לנו פרס נובל על זה? מ-98 הגוף של משה קוטלר מבוטח במאוחדת, והנפש שלו באיזה מרפאה של המדינה. עכשיו אם יש לי בעיות שהן נגיד נובעות מאותו דבר, אז צריך להחליט. אם יש לי למשל מאיר הגיז מהניסיונות להעביר את הרפורמה, אז אני אלך עם המאי לפאפה ועם הרגיז לאיזה פסיכיאטר. וזה הצלחה שמחייבת את ההוגים של הרעיון המופלא הזה לקבל פרס נובל, פיצול גוף ונפש. אז הם חוזרים להיות ביחד. רבותיי, אנחנו הולכים לתהליך שהוא קשה, למערכת שהוא זנחה שנים. אין פה הומור, ההומור מכסה על הכאב. יש לנו תקווה חדשה, יש תקציב יותר גדול, יש רשת מרפאות חדשה. עיקר התקציב הוא לקהילה לשיקום. וכולי תקווה שאם אני אוזמן לכאן עוד 10 שנים, אני לא בטוח שאני אדע על מה אני מדבר, אבל זה גם, תגידו כמה הוא אינטליגנטי כי אנחנו לא מבינים אותו, אבל זה קורה, יש גם יתרונות לזה. אני רוצה להגיד לכם שהשלב הבא, ובעיניי כאחד שמנהל עשרות שנים בית חולים פסיכיאטרי, הוא שלא יהיה בתי חולים פסיכיאטריים בישראל. הבידוד הזה, העם לבדד ישכון, הוא אבי כל תומה. בית החולים הפסיכיאטרי צריך להתכנס לבית החולים הכללי. אנחנו צריכים בתי חולים כוללניים שיש להם בית חולים אקוטי, בית חולים פסיכיאטרי, בית חולים גריאטרי, מרכז רפואי כוללני שעושה איגום של המשאבים. אבל אסכם את דבריי, הרפורמה היא פתח לתקווה, היא ילד שיצא כנראה מן הרחם בראשון לשביעי, למרות שמעתי פה הערה מאוד מדהיגה של ליצמן, שראשון לשביעי זה לא קדוש, כי לא כתוב בתורה, כי זה שמעתי במשך מ-98 ואילך כל יום שבוע לפני הרפורמה. דרך אגב, עוד משהו שאני רוצה להגיד לליצמן, לא היה פעם שהרפורמה הייתה צריכה להיכנס ולא נכנסה והממשלה לא נפלה. אז זה אני הולך להגיד לו. זה לא בגלל זה, אבל זה איזה לינקג' מוזר. זה כתוב בכוכבים. אז זה אני אגיד לליצמן. שים לב להערה הזאת. רבותיי, זה תהליך, זה תינוק. יש פה כוחות כלכליים, יש בעל בית חדש שלא יודע איך להתייחס לזה,
שהוא חושש מזה, הכסף לא צבוע, אנחנו חוששים מהסתה של דברים, אנחנו מאמינים שהיום הרגולטור הרבה יותר חזק ועיניו הרבה יותר טובות, אבל אני חושש, לכל תינוק יש מחלות ילדות. אם מישהו חושב שהוא בראשון לשביעי יקום לבוקר יום חדש, והפלסטינאי ריקדו כעיזים איתנו, שכחו מזה. מה? א', אני לא חושב שזה מדובר בפיגור בין 20 שנה. קשה לי היום לטפל במפגר בין 20 שנה להכניס אותו לאינקובטו. פגות, פגות. שמע מצוין. יכול להיות שזה פגות. אבל מרבית הפגים מתפתחים יפה. אני חטפתי מכות מכמה פגים שריסקו אותי. נולדו 600 גרם, אני 4. יש לך, זה בסדר, רק שיהיו בריאים ותשמור על עצמך, מתפתחים יפה. תודה לכולכם.